אז ערב טוב לכולם, שמי אורי תשבי, אני מהאוניברסיטה העברית. אני מאוד מאוד שמחה, למרות שאנחנו בזום, לפתוח את הכנס השלישי שלנו, של הקבוצה הישראלית למחקר בפסיכותרפיה. זה תחום מחקר שקיים הרבה מאוד שנים בעולם, ותפס תאוצה והתפתחות בשנים האחרונות, גם בארץ, גם באקדמיה וגם בשדה. והולך ונבנה כאן גוף ידע עשיר, מגוון, שמתמקד גם בגישות טיפוליות שונות, גם באופנים שונים של טיפול, טיפול פנים אל פנים, טיפול זום, טיפול אינטרנטי, מדדים שונים של טיפול, הסתכלות על תהליך שונה, והמחקר חשוב כי הוא מחדד את ההבנה שלנו, לא רק לגבי מה זה טיפול ואיך הוא עובד, אלא גם עוזר לנו לדייק את ההתאמה של העבודה שלנו למטופלים, בין אם זה באופן מאוד כללי, איזה טיפול נתאים לאיזה מטופל, ובין אם זה בתוך התהליך עצמו. אז כך שהמחקרים הם חשובים. עבור הסטודנטים, וזה משהו שהרבה מאיתנו רואים, סטודנטים במקצועות הטיפוליים, נפתח תחום מחקר שמשלב בין העבודה הטיפולית שלהם בשדה, לבין שיטות מחקר, וככה אני שומעת מהרבה סטודנטים, גם לתואר שני וגם שלישי, שפתאום מחקר נעשה רלוונטי ומעניין, ופחות קיים הפיצול בין מחקר לבין העבודה הטיפולית. יש פריחה עצומה גם בשדה, ויש שיתופי פעולה שנשמע עליהם בין השדה לבין האקדמיה, בין השאלות שחוקרים שואלים במעבדה, לבין שאלות שנשאלות בבתי חולים ובמרפאות, וביחד נבנה פסיפס מרהיב ומרתק. בתקופת הקורונה, מי שנכח, ערכנו מפגש זום של מחקרים ממש ראשוניים על טיפולים בזום. ואני חושבת שזאת הייתה דוגמה מאוד יפה לתהליך טיפולי שהיה חדש לנו, ומחקרים שרק היו בהתחלה וליוו את התהליך הטיפולי, וזה היה מאוד ככה מרגש ומעניין. הערב נשמע על אתגרים בעתיד הקרוב והרחוק במחקר בפסיכותרפיה מפרופסור ז'אק ברבר, ולאחר מכן נשמע ארבע הרצאות שבעצם מתארות מחקרים חדשניים שמתרחשים בימים אלה בארץ. מחר יש לנו 12 פאנלים עשירים ומרתקים, זאת הייתה תחושה נהדרת לקבל כל כך הרבה תקצירים מעניינים ושונים, וגם שתי הרצאות אורח, אחת בבוקר של סימון שמאי צורי, ואחת שחותמת את היום של אשכול רפאל. אני שמחה שיש כזאת התלהבות והתעניינות ממחקר בפסיכותרפיה, גם מי שמשתתף פה רק כמאזין או מגשש ולא בטוח אם זה מעניין, אני שמחה שאתם פה. אני רוצה להזמין עוד ועוד חוקרים וקלינאים בכל הדרגים להצטרף אלינו, גם לחשוב לא רק על שיתופי פעולה בינינו, בין האקדמיה לשדה, אלא גם על שיתופי פעולה עם דיסציפלינות שונות, התפתחותיות, פיזיולוגיות, קוגניטיביות, זה מתחיל ועוד נשמע על זה. ואני מאוד מקווה, כמו שאמרתי בהתחלה, שבשנה הבאה, או מתי שיהיה הכנס הבא, נוכל להיפגש פנים אל פנים ולא בזום.